בפרק הזה הוא מסביר ש... שיש בהשכלה התחדשות יסודית, אז יש ארבעה יתרונות לגבי ההשכלה הראשונה. הרבה יותר עמוק, זה דבר אחד, ושהעומק הזה הוא לא בא
בביאורים, שזה בחיצוניות, זה בפנימיות, כמו שקראנו אתמול, הגרעין הקשה של ההשכלה, יש עומק חדש. והדבר השלישי, שהוא חוזר לכוח המזכיר בנפש, ושם נקודת ההשכלה היא, הביטוי שלו זה נקודה רחבה, שזה דימנו הרבה אתמול, שזה חידוש נשיאת הפרטים של נקודה רחבה, כלומר שכל הפרטים והפרטי פרטים, כולם נזכרים בסגירה אחת, בגלוי, בנקודה, מקום נקודה אחת של כוח המזכיר. ואחר כך הדבר הרביעי זה שמעמיקים הרבה ויש הרבה שקלה וטריה וקושות וסתירות ופירוקים. אז זה כמו הראשונים לומדים סוגיה בגמרא, יוצאים מזה הרבה השכלות עמוקות חדשות. עד בלידי, זה כוח האינסוף שבהולדה מתוך זה שהוא חזר לכוח המזכיר. אז עד כאן זה ארבעת הדברים. עכשיו הגענו למשפט באמצע שמתחיל, וזהו ההפרש. אז הוא אומר שזהו ההפרש בין חידוש הישנות להתחדשות יסודית. חידוש הישנות זה כל מה שאמרנו קודם, זה